אתה נמצא בתוהו ובוהו, צריך להדליק את האור, ואת הרע אנחנו צריכים לדעת לסנן מתוכו. ואת זה נלמד דרך זוהר המסולם, לדעת לברור בין הטוב והרע בצורה הנכונה. אני 16 שנה נמצא בעצם, אני קורא לזה במערה, ו14 שנה נמצא בתשובה. אני עצמי לבד גם לומד וגם חוקר, ואיפשהו שמתי לי בהתחלה את המדרגות שלי בסולם שלי. התחלתי בעצם מהמקום שלה להבין מאיפה אני, מי אני, מה זה אומר בכלל להיות יהודי, או מה מבדיל אותי בכלל מהאחר. תמיד יש את הזוהר שיושב למעלה, כמו זוהר הרקיע ככה, שיושב ומנצנץ למעלה ואתה רוצה להגיע אליו, ואתה לא תמיד בטוח שאתה בשלב הנכון לעשות את זה, במיוחד שאסור לבד להגיע למקום כזה. ונחשפתי לדבר הזה שנקרא זוהר הסולם החדש. אותו הזוהר, רק שפשוט בתוך הזוהר עצמו, בתוך המילים, יש לך פתאום את התרגום, ואתה הרבה יותר מבין את הדברים שאתה קורא. הלימוד עצמו של הזוהר עם הסולם בעצם מחזק את הדברים שאותם אני בעצם רואה כדבר שמוליך אותי. איך אתה בעצם מקבל כדי לתת, משנה את עצמך כדי שתוכל להאיר עוד יותר החוצה. העולם שלנו הרבה פעמים הוא נראה מושלם, ובתוך רגע הוא נהיה תוהו ובוהו, ראינו את זה ב7.10, ואתה צריך להבין רגע עכשיו, אוקיי, מה עושים עכשיו? והלימוד של זוהר הסולם נותן לך את האפשרות באמת להבין רגע, להסתכל על הדברים בצורה קצת שונה, להבין שהכל הוא מאיתו יתברך, להבין שהכל הוא בסופו של דבר הוא מכוון למקום מסוים, למקום של אור. ככה יצא שעם המדרגות בסולם הגעתי לסולם. היצירה הזאת היא ממש נפלאה.